ערב טוב צופות וצופים, ערב טוב, טוב ליטל. כן, תשמעי, מסכן ניסו גואטה. זוכרת ניסו גואטה מירושלים? נכון. כי אם הוא היה בבני ברק, לא היו מעמידים אותו לדין, היה יכול לראות באוויר, להרביץ, חופשי וכולי. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי תראי, אני לא בא להגן על ההתנהגות של חלק מחיי החרדים. אני חושב שיש פה הפקרות מוחלטת, את עיוורון, טיפשות, אבילות, חוסר הבנה, סכנה לחיים וכולי. יחד עם זאת, תשמעי, כשאנחנו רואים את את הפוקוס, בדיוק, על החרדים. ושאנחנו רואים שמשטרת ישראל נורא, באמת, הסיפור של בני ברק מאוד מאוד משמעותי לה, ובצדק, אולי. אבל בכל זאת, אני רוצה להראות לך אתמול, מתחוללת רגע, לפני שאנחנו מראים את זה. אתמול הייתה חתונה בירושלים. חתונה, לא אגיד לה, חתונתית, באזור בלפור. בוא נראה מה קורה שם, את הריקודים, את השמחות וכולי. אני רואה שאף אחד לא עם מסכות. סלם עליכום, כן. עכשיו, אם זה היה חרדים והם היו שרים, לא יודע מה, הוא צועצה וטופה, לא זה שלנו, של המתנחלים, אבל נניח הם היו שרים. אז מה, אז המשטרה הייתה באה אליהם בכזה, הם שרים שירים. לא, אבל אני אגיד לך יותר מזה, אריאל, מדברים על האלימות כלפי השוטרים, רק ביולי האחרון, השוטר איתמר אוחיון, שברו לו, ריסקו לו את הרגל. כן, הוא לא ירה באוויר. המפגינים בבלפור ריסקו לו את הרגל, הבן אדם הגיע לבית חולים, אגב, המשטרה עצרה שני אנשים שעודו גם מעמידים אותם לדין בגין אלימות חמורה, שברו לשוטר את הרגל בבלפור. בוא נראה רגע את הרגע הזה עם היריעה באוויר בבני ברק, שבעיניי זה אחד הרגעים המכוננים של הקורונה, בבקשה. שועדה. שועדה, מה זה? כן. אני לא חושב, תראי, אני אגיד לך מה, אני חושב שהשוטרים נמצאים במקום של הרבה כפיות טובה והרבה, איך נאמר, ובאמת זה מלאכה שקשה, אוי לי מיוצרי, אוי לי מייצרי, ואני יכול להבין אותם. יחד, מצד שני אני בא ואומר על שאר החברה הישראלית, ובדגש על בלפור, לא בגלל שאני מחפש לריב עם בלפור, הרי בסופו של דבר אין אפילו כוח פוליטי, אלא לעובדה שעם ישראל יושב ורואה את המאות, הוא רואה, יש מחאה שמעודדת, ומחובקת, ומחובסת, ומשודרגת, ומצופה, וכל הדברים, ויש אנשים שפחות באים טוב לתקשורת בעיניים. חד משמעית, אבל אני חושבת שגם המשטרה באיזשהו מקום עברה מ-0 ל-100. כן. מאוד מהר, כלומר, מי בוא נקל במה שקורה במגזר החרדי, לבוא ניכנס שם בכל הכוח. היא הייתה צריכה איפשהו להיות באמצע, ואז לא לגרור את כל המאומות האלה מצד המגזר החרדי. ועוד דבר, עוד מעט נדבר בדיוק על המגזר החרדי. אני חושב שהסיפור פה, אי אפשר לשים שוטר על כל, על כל, על כל ישיבה, ועל נכון. כל תלמיד ישיבה, נכון. ועל כל ילד. אי אפשר, זה מגוחך. הדרך היחידה זה להיאבק בזה מערכתית, ואם לא תהיה ברירה, שוב, אם אנשים חושבים פתיחה של נכון. מקום יותר חשובה, סגרו מים, סגרו חשמל. אגב, מערכתית, וגם לעבוד יותר נכון עם מנהיגי הציבור החרדי, כי היום ראינו את מנהיג הפלג הירושלמי באשדוד, קורא לאנשים בבני ברק לצאת להפגין. כלומר, הוא ממש אומר לאנשים, תצאו. עכשיו, אתה יודע, זה קצת חורה לי, כי פלג קיצוני קורא לאנשים המתונים בבני ברק לצאת להפגין. הם גם מסכנים את החיים שלהם שם בחסימות כבישים. אני לא מצליח להבין, יש נשים ערות בסכנת חיים. יש ילדים בסכנת חיים. קהילה חרדית, אבל בסדר, אנחנו כבר נדבר על זה. בואי נראה מה יש לנו היום בתוכנית. יאללה. הערב בסיפור המרכזי. יממה של עימותים בין המשטרה והמגזר החרדי. בירושלים, באשדוד ובבני ברק פיזרה המשטרה הפגנות וכפתה סגירה של מוסדות חינוך. שוטרת נפצעה קל ושוטר תועד יורה באוויר. האדמור מוויז'ניץ הורה לפתוח מוסדות לימוד. המוטציה מתפשטת. 6 מ-7 נשים בהיריון שהושפזו במצב קשה הובחנו כנושאות את המוטציה הבריטית. היום נרשמה בלימה בתחלואה, אך הקצב עדיין איתי. מיד רעיון עם ראש המחלקה לגנטיקה מולקולרית במכון ויצמן. נתנו פקודה לרמטכ"ל. בית המשפט המחוזי הורה לבטל החלטה של אביב כוכבי ולהחזיר לתפקידו קצין מחה שהודח בעקבות תפקודו בפרשיית החייל המנוח ניב לובוטון.
משפחתו של החייל, ההחלטה מכעיסה ומבזה. וגם, משרד החוץ האוסטרלי פתח בחקירה נגד אונרה, סוכנות האום לפליטים פלסטינים, לאחר שזו היללה מחבלים והפיץ השקרים והסתה כנגד מדינת ישראל. הסיפור המרכזי מתחילים. שוב, ערב טוב, לצופות, לצופים, לליטל, ויהיה איתן, ואנחנו שוחח גם על התוכנית הכלכלית החדשה של ראש הממשלה ושר האוצר, וכמובן גם על הברקס ששם להם היועץ המשפטי לממשלה, נדבר גם על המוטציות וכולי, עם ראש המחלקה. סגירת השמיים, עד סוף הסגר. כן, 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 אבל בואו נתחיל באירוע בעצם בימים האחרונים, הדבר המרכזי שבעצם מתרחש במדינת ישראל, זה השאלה מה קורה עם במגזר החרדי והקורונה, ולצורך העניין אנחנו רוצים לדבר עם מישהו שיהיה, אני חושב שחי בתפר של כל העולמות האלה, גם העולם החרדי וגם העולם הפוליטי הישראלי, יעקב וידר, חבר מועצת העיר בני ברק, ליכוד. שלום, נכון. שזה מציב טוב. אותך בעמדה מעניינת. אתה כאילו גם כן, בין הפטיש לסדן, לא? לא, למה? לא? לא, ממש לא. אז אוקיי. אני אשאל לך את השאלה שאנשים, שאני מניח הרבה מאוד שואלים, איפה ההנהגה החרדית? איפה ההנהגה הפוליטית החרדית ברגעים האלה, מול עם ישראל שואל איפה הערבות הדדית וכולי? קודם כל צריך להסתכל על תושבי בני ברק על המציאות הזאת. צריך להבין קודם כל את המציאות כדי להבין את המורכבות שלה. זה לא פשוט, הסיטואציה הזו של הקורונה למשפחות ברוכות ילדים, בעיר כל כך צפופה, הגבלות קשות, ולמרות זאת, רוב תושבי בני ברק מנסים לשמור ככל האפשר על ההנחיות ולשמור על הבריאות של הזה. לצד זה יש בתוך בני ברק הרבה מאוד אנשים קיצוניים. אנשים קיצוניים שאני, אראל וליטל, במשך הרבה מאוד שנים מנסה להילחם איתם. עשינו אין סוף דיונים, גם יזמנו דיונים בכנסת. ישבנו עם הפיקוד הכי גבוה של המשטרה כדי שיטפלו בגורמים הקיצוניים האלה. אז אתם יודעים מה קרה איתם? לא, לא טופל. אני חייב לשאול אותך, אתה אומר לי פלגים קיצוניים, אבל אנחנו ראינו בסוף השבוע את חסידות ויז'ניץ מתקיפה שם רכב משטרה. הם לא נחשבים לחסידות קיצוני. אני לא ראיתי את חסידות ויז'ניץ תוקפים. ראיתי 4-5 נערים תוקפים לידי. יש שם שוטרת שהותקפה. נכון, היא הותקפה לידי 5-4 נערים. אם לא מטפלים בעשבים כשהם קטנים, הם צורכים אחר כך והם נמצאים. אבל הסבים עכשיו לא, והשאלה הגדולה היא באמת מה אפשר לעשות. אז גם אם ראש הממשלה מדבר עם הנכד של הרב קניבסקי, ומסביר שהוא מדבר, כי הוא הזמין בכל זאת, וגם הרב קניבסקי בסופו של דבר, עם כל גדולתו, הוא לא חולש על כל הציבור החרדי, וצריך להגיד את האמת, יש גם חסידויות, גם בתוך העולם, גם בתוך מי שכן מצביע בבחירות לזה, אני לא מדבר על הפלגים ועל נטור קארטר או סאטמר, שהם לא במשחק בכלל, אבל גם אנחנו רואים אפרות, אנחנו רואים חתונות, אנחנו רואים תחושה של חוסר הבנה, מול הציבור הישראלי. שלדעתי הראל 20-30% מהמוסדות הציבור בבני ברק היו פתוחים היום. תראו מה אנחנו מדברים. במשך תקופה ארוכה נתנו לאותם גורמים, הם תקפו חיילים חרדים, הם תקפו קצינים, שתקו, אמרו, המשטרה אמרה בסדר, שיחנקו, שיריבו אחד עם השני. אבל בסוף זה גם מגיע לפתחה של המשטרה, בסוף תוקפים גם שוטר. עכשיו, אחרי שלא טיפלו במשך כל כך הרבה שנים, מביאים עסוקים, מביאים... העיר הפכה לעיר מלחמה. אני לא מצליח להבין את המשטרה, אני באמת לא מצליח להבין, ואני חושב שהטיפול היה צריך להיות טיפול יסודי באותם אנשים קיצוניים. למשל, יש מי שיגיד, ואולי בצדק, יבוא לומר, מלכתחילה, לא היה צריך בכלל להתעסק ברמה של הקצה. יש תלמוד תורה או ישיבה שלא מקיימים את ההוראות, סגור להם את התקצוב, סגור להם חשמל, סגור להם מים, תסתדרו. יכול להיות, אבל כל היחס של... אבל לא, אבל הפוליטיקאים החרדים נלחמים נגד הכנסות. אני, הפוליטיקאים החרדים לא מצפה מהם כלום. הם, מבחינתם, הם הבוסים של הציבור, ומצפים שישבו איתם ויסגרו איתם, האם יפתחו והאם יסגרו. הציבור החרדי, זלמן בבני ברק, משה בביתר ושימון באלעד, הוא בדיוק כמו משה בתל אביב ובאשקלון ורינה בהרצליה. בדיוק אותו דבר. כשרוצים לדבר אליהם, וכשרוצים לפנות אליהם ולשכנע אותם, צריכים לדבר איתם המשירות. אי אפשר לסגור עם 3-4 עסקנים, והם מבחינתם כל העדר יבצע. אני רוצה יעקב לשאול אותך מהצד השני, כי אומרים תושבי בני ברק, או חלק מלפחות מהציבור החרדי אומר, אנחנו יושבים בבית, כלואים חודשים, 8-9-10 ילדים בדירה אחת, כמה זמן עוד נמשיך? מה אתה עונה להם מהצד השני? זה בעיה, זה צרה שנמצאים בה כל עם ישראל, ואני שוב אומר, באמת, רוב תושבי בני ברק סובלים מאותם אנשים אלימים, הם סובלים איתם ביום-יום, ולצערי וידר. המשטרה, הרל, המשטרה לא עשתה היום כלום וידר, איתם עם אותם גורמים קיצוניים. אני לא מתווכח איתך לגבי הדברים שקורים היום, והתמונות מבני ברק הן לא טובות, הן תמונות רעות, הן תמונות שמשפיעות גם על החברה, גם על המרקם המאוד עדין, גם על העובדה שחלק גדול מהציבור, ואתה דוגמה לזה, עוברים תהליך של ישראליזציה ומתארים בחברה הישראלית, ואולי אנחנו הולכים לאחור. אבל אני טועה יחד איתך. מה אתה היית, אם ראש הממשלה היה מדבר, הוא דיבר איתך?
אני בקשר גם עם, גם עם, גם עם לשכת ראש הממשלה, אבל בסופו של דבר... מה, אתה יודע, באים ואומרים... ואני חייב לומר גם מילה על השר אוחנה. השר אוחנה נמצא במקום טוב, הוא מנסה ועושה ככל יכולתו, הוא באמת ליבו במקום טוב, אבל אני חושב, הוא אגב הוביל גם דיונים בכנסת, כשהוא היה חבר כנסת, כשאני עזמתי דרכו דיונים לטפל באותם גורמים קיצוניים. אבל בסופו של דבר, המשטרה זה גוף גדול ומורכב, שבמשך הרבה שנים לא טיפל באותם גורמים קיצוניים. אבל אני לא נפקע, אבל אנחנו לא נפקע עכשיו, החלב שנשפך, כולנו מריחים אותו. הוא חמוץ, הוא מסריח. אני שואל, מה עושים הלאה? האם נכון יותר, במקום המראות הללו של מלחמת עולם בתוך בני ברק, אולי לבוא ולומר, לעסקונה החרדית, גם, חברים, יש מחיר למי שמפר את הסדר. המחיר הוא מחיר כלכלי. המחיר הוא מחיר של תמיכות. המחיר הוא מחיר שמדינת ישראל באה ואומרת, אוקיי, אתם מסרבים לקבל דינה דמלכות הדינה, אז אין חשמל ואין מים ואין הקצוות. עם כל הכבוד, אראל, גפני, דרי, ליצמן, הם לא בעלי בית של הציבור החרדי. כשאתה רוצה לסגור עם מישהו בהרצליה, יש איזה פוסט לתושבי הרצליה? זה מה שראש הממשלה צריך לעשות? מי שמפר את ההנחיות צריך לטפל בו. שוב, לא עם מסוקים ועם רימונים. אז ראש הממשלה לא... מה, ראש הממשלה מפחד? אבל צריך לומר... ביושר שניסו במהלך שבוע שעבר אנשים מתוך הציונות, מתוך הקהילה החרדית, לדבר ללב של האנשים, פרסמו מודעות בעיתון המודיע, ושדרנים ברדיו כל חי דיברו וממש אמרו, אתם פוגעים באחיכם, מה אתם עושים? כלומר, אנשים ניסו, אתה יודע, מובילי דעה, מה שנקרא, בציבור החרדי, ניסה לדבר, וגם אבל, זה לא עבד. אבל ליטל, אנחנו מגיעים לאותה נקודה בסוף. תושבי בני ברק לא אלימים. המונח הכי חשוב בתושבי בני ברק זה ואהבת לרעך כמוך. אין בבני ברק אלימות, אין אפילו תחנת משטרה, עכשיו פתחו בגלל שרמת גן עברה לבני ברק, אין תחנת משטרה, לא היה צורך בה במשך הרבה שנים. יש קבוצה קיצונית שהיא אלימה, והתמונות האלה מזעזעות, צריך לטפל בהם ביד חמורה, לא טיפלו בהם הרבה מאוד שנים, היום זה הגיע לפתחה של המשטרה. לא טיפלו כשזה פגעו בחיילים חרדים. מה שהכי יצור זה שבתחילת הקורונה ראינו שם פעילות כל כך יפה של פיקוד העורף, וחיילים עובדים שם בשיתופי פעולה, ומחלקים סלי מזון, ועובדים שם עם אוכלוסייה. בסדר, אבל הדברים השתנו, ואנחנו עכשיו נמצאים בנקודת שבר. ואני חוזר ושואל, כי אותי כן מעניין הצעדים הגדולים, הצעדים המערכתיים, כי נדמה לי שמקובל פה על שלושתנו, וכנראה לגבי רוב הציבור הישראלי, שאי אפשר, כאילו, אתה לא יכול, אתה לא תעשה מלחמת עולם בבני ברק, זה לא דבר שיכול להתקיים. אבל השאלה, אם יש פה באמת, אולי ראש הממשלה טועה, והוא צריך כאילו להפעיל את המכבש של המדינה, באמת על אותם מקומות, ולהגיד להם, חברים, אתם באשדוד, יש לכם בית מדרש, אתם פותחים אותו, אין חשמל, ראש הממשלה הוא לא המלך, הוא לא המלך של מדינת ישראל, הוא ראש ממשלה, יש פה פוליטיקה, הוא לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, אני חושב שהוא מנסה, באמת, מנסה ככל יכולתו, גם לדבר, גם לנסות לא לדבר בהתלהמות, כמו שבשמאל אני רואה את השלטים של מרץ, בהתלהמות נגד תושבי בני ברק, זה ממש אנטישמי התמונה הזאת. נכון, הוא מנסה ככל יכולתו, אבל בסופו של דבר, הוא לא יכול לעשות כל דבר, לדוגמה כנסות. אני גם אומרת, אתה רואה את השוטרים שפצועים, מפקד תחנת משטרת אשדוד, מגיע פצוע היום לאימותים שם באשדוד, כואב הלב, כואב לי גם על האחים שלי החרדים, וגם על האחים שלי השוטרים. אבל אני מאשים את המשטרה בתוצאות האלה. איפה הייתם 4 שנים, 5 שנים? למה לא טיפלתם כשפגעו בחיילים חרדים, בקצינים חרדים? אז מה אתה אומר, עכשיו מגיע להם? לא מגיע להם, אני מסביר איך אפשר להצדיק את האלימות הזאת. אני לא מצדיק, הפוך, אני חושב שצריך להילחם בזה, צריך לטפל בזה. אני רק מסביר איך הגענו למצב הזה. לא, אני אגיד לך מה, אתה מתעלם. אתה מתעלם שהחברה החרדית, ובעצם, וזה צריך להגיד, יש פה משבר עצום שנמשך כבר כמה שנים מאז מותו של הרב אליושיב, ובסופו דבר אין הנהגה אחידה לחברה החרדית. מי שמוביל זה אנשי תקשורת וכולי, ואנחנו ראינו את זה גם בקורונה, בהתחלה הם היו בעמדה סקפטית, אחר כך השתנה, נדמה לי שאותו איש תקשורת מפורסם, שכחתי את שמו, זה שכותב במודיע, גם דיבר נגד העניין של הקורונה, ובעד חסינות עדר. יש פה שאלות, שגם הציבור החרדי חייב להפנות כלפי עצמו. אי אפשר להאשים רק את המדינה. דיברתי איתך על זה לפני רגע. אין, הציבור החרדי, משה בבני ברק, אין לו בעל הבית. אתה לא חושב... מה זה אין לו בעל הבית? אין לו בעל הבית. מה? אתה אומר שהחסידים של ויזניץ' כל כך מפחדים, גם אנשים בעצמם אומרים, אני לא רוצה לשלוח את הילדים. אם יש הפגנה אלימה בתל אביב, אני לעולם לא אגיד תושבי תל אביב הרביצו, ולעולם אני לא יושב עם מישהו, יושב עם חולדאי ויסגור עבור תושבי תל אביב, האם כן, האם לא. לתושבי בני ברק צריך לדבר בעיניים, צריך לדבר איתם בדיוק כמו שהם מדברים עם תושבים אחרים. ההנהגה שלהם היא לא הבוסים שלהם, צריכים להפסיק להתייחס לציבור החרדי, כמו אל עדר כבשים ובבונים, שיש להם הנהגה וסוגרים איתם, לפתוח, לא לפתוח.
אין להם בוסים, מי שמפר את החוק בבני ברק צריך לטפל בו, בדיוק כמו שהם מטפלים, מי שמפר באשדוד. טוב, אני חושב שאני יכול להסכים איתך שצריך לטפל במי שמפר את החוק. אממה, אני חושב שמדובר פה בעניין מערכתי. וזה לא, וזה קל לבוא ולהגיד, אוקיי, בוא תטפל פה ופה ופה. בסופו של דבר, ברמות כאלה שיש מנהיגי ציבור, כי בכל זאת חלק מהחסידויות האלה נשענות על אדמו"רים ועל מורי דעה, ואם הם אומרים משהו, כולם מבצעים. ויש פה, הייתה פה התעלמות עם, בסגר השני, זה הייתה, היה עם הסיפור עם חסידות בלז, עכשיו זה עם חסידות ויזניץ'. שאני לא מדבר כבר על החסידויות הלא ציוניות שיושבות בירושלים, שזה קהל אחר, לא דומה לקהל של נבן. אבל הסיפור פה הוא פוגע, הוא פצע מדמם בתוך החברה הישראלית. ההנהגה שאתה מדבר עליה, ההנהגה שאתה מדבר עליה שתקה ופצתה ומילאה את הפה מים כשפגעו בחיילים חרדים, כשפגעו בסטודנטים חרדים, כשפגעו ברבנים הם שתקו. היום זה התפוצץ. כן, זה מתפוצץ לכולנו בפנים. לכן הביקורת היא כלפי ההנהגה, מה שאתם קוראים ההנהגה החרדית, בדיוק כמו כלפי המשטרה. נאחל לימים שמחים יותר, יעקב וידר, תודה רבה. תודה רבה שבאת על אולפננו. ועכשיו לענייני הקורונה, במובן, לא במובן של הפרות סדר, אלא המוטציות והחיסונים. ובדגש דבר אחד חשוב, אנחנו, האדם הבא שנדבר איתו גם יסביר, מדוע בעצם אין סכנה בחיסונים, כי אני מבין שגם בקרב חלק מהציבורים, חלק מהמגזרים בישראל, למשל במגזר הערבי, אנחנו רואים כמות מתחסנים נמוכה מאוד. אבל גם התקשורת קצת אשמה בזה, כי היא נותנת במה לכל מיני כאלה שיוצאים נגד החיסונים. בסדר, אבל אנחנו... וצריך לתת לזה, להפסיק את ה... יש רב אחד, רב, שמשדר ביוטיוב סרטונים שהחיסון הוא כל מיני שטויות, ואתה מצפה שמישהו כבר יטפל בפייק הזה. לא רק הרב, דוקטור טליה אלטשולר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, גם היא כאילו אומרת. לא, היא אמרה על זה, אבל צריך לדעת, נכון, הם עשו שם פאוול עצום, ועדת הלסינקי, וחזרו בהם, אבל הנה הוא איתנו על הקו, פרופסור צחי פלפל, ראש המחלקה לגנטיקה מולקולרית במכון ויצמן למדע. שלום צחי. שלום, ערב טוב. אז בואו נתחיל באמת במוטציות. אנחנו מתבשרים היום גם על מוטציה מ-LA, זה מוטציית לוס אנג'לס, שהגיעה לארץ, אם כי אני מבין שהחיסון יודע לטפל בה. צריך לומר, נדבק ראשון בארץ במוטציה מ-LA. כן, הגיע מלוס אנג'לס וחזר ללוס אנג'לס. אבל אני טועה לגבי דברים ששמענו מדוח אמן, לפיו בגלל כמות המתחסנים יכולה להיווצר פה מוטציה ישראלית עוד יותר בעייתית. אתה יכול לעשות לנו קצת סדר בסיפור המוטציות? כן, אני אנסה בהחלט לעשות סדר. ראשית, על המוטציה, על המוטציה ב-LA אני לא יודע האם באמת החיסון מנטרל אותה כראוי. אבל באופן כללי הנגיף הזה מתחיל לייצר יותר ויותר מוטציות. חלק מהן אנחנו יודעים שהחיסונים מנטרלים בהצלחה, וחלק אחר עוד לא ברור. ישנה אינדיקציה טובה לגבי המוטציה הבריטית, החיסון כנראה מנטרל אותה, אולי לכל היותר עם הפחתה חלקית ביעילות שלו. לגבי המוטציה הדרום אפריקאית זה לא נוסע עדיין. מה שכן בדקו זה האם אנשים שהחלימו מהזן המקורי חסינים, האם הנוגדנים שלהם יעילים כנגד המוטציה הדרום אפריקאית, ושם התוצאות דווקא לא כל כך מלבבות. אבל זה לא קשור לחיסונים, זה אנשים שעברו קורונה, נכון. ובעצם הם יכולים להידבק במוטציה הדרום אפריקאית לפי המחקר הזה. נכון, אתה צודק, זה לא קשור לחיסונים. אבל בעצם מה שכן אפשר לומר בוודאות, או שכבר יודעים שהמוטציה הבריטית מדבקת יותר וקטלנית יותר, נכון? היא מדבקת יותר וקטלנית יותר, והחדשות הטובות זה שהחיסון מנטרל אותה. עכשיו, כשאתה מכין חיסון, וזו השאלה הגדולה, לגבי האיום שמדברים עליו, שהחיסון ייצור מוטציות, החיסון הישראלי, בגלל כמות המתחסנים המהירה וכו'. זה לא דבר שעלה במוחם של המדענים שפיתחו את החיסון, הרי זה ברור שהם מפתחים חיסון ומחסנים מהר, עלולה, זה לא דבר שפתאום אנחנו מגלים אותו באיחור אלגנטי של חודשיים מרגע הכרזת החיסון. אתה צודק, זה היה ידוע, החיסון לא מייצר את המוטציות חס וחלילה, המוטציות נוצרות באופן טבעי, וייתכן שעשוי להיות יתרון למוטציות שהתחמקו מהחיסון. לכן כל כך חיוני שכמה שיותר אנשים מהאוכלוסייה יתחסנו על מנת להפחית את הפוטנציאל של מוטציות
שבעתיד חלק מהן עשויות להתחמק מן החיסון, להפחית את הסיכון שהם בכלל התעוררו. אדם מחוסן הוא אדם שלא מייצר מוטציות. המקור ליצירת מוטציות קטלניות הוא באותו נתח של האוכלוסייה שלא מתחסן. לכן אנחנו מנסים להביא את הנתח הזה למינימום האפשרי, כדי שלא תיווצר למוטציות כאלה. עכשיו, אם אנחנו בנוגע באמת ל, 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 לשאלה שמפחידה אנשים מאוד, הנושא של החיסון, לא הרבה מאוד אנשים, כן, כי רוב הישראלים מתחסנים, אבל אתה אומר, צריך לכוון את ההסברה לשתי אוכלוסיות עיקריות, לאוכלוסייה החרדית ולאוכלוסייה הערבית. הצלחת להבין מה מדאיג אותם בחיסון ואיך עונים על השאלה הזו? אני מנסה מאוד, אני עושה ככל שביכולתי לפנות אל הקהלים האלה, לדבר איתם, להקשיב להם ולנסות להעביר להם את הידע שיש לנו על החיסון ועל המערכת החיסונית. אנחנו מקווים להפיג את החששות שיש להם. למרבה הצער, הרבה פעמים באוכלוסיות האלה או באוכלוסיות אחרות, שמועות בדרך כלל שנוטות להיות פסימיות, נוטות לתפוס כאש בשדה קוצים. למשל, אורווה פרח, האפשרות המופרכת שהחיסון, סליחה, ישפיע על הפוריות, או ישנה לנו את ה-DNA, וכמו שהיו אומרים בצחוק, יגדל לנו זנב. יש גם באוכלוסיות האלה פחות אמון בממסד, באופן אינרנטי. נכון, אבל צריך להבין, צריך להסביר לאנשים האלה, אני לא איש של הממסד, אני איש של מדע. אין סיבה שלא יהיה אמון במתודה המדעית שאנחנו כולנו אמונים עליה. וכאשר הדבר הזה נבדק פעם אחרי פעם על ידי מיטב המומחים, כיום 30 מיליון איש בעולם כבר התחסנו, ואנחנו לא מודעים לבעיות שהחיסון עורר. כן. מאידך, בחודש האחרון, 1,000 אנשים מתו מקורונה, ובישראל לבד, ו3.5 מיליון אנשים התחסנו בישראל, ולא ידוע שקרה להם משהו שדומה בכלל למה שהנגיף עצמו עושה. אז אנחנו מקווים מאוד שהאוכלוסיות האלה תשתכננה ותפתח אמון, אם לא בממסד הממשלתי, אז לפחות במתודה המדעית, בשיטה שהיא אמונה על ניסוי, דיווח אמיתי, זהירות מופלגת, וכמובן מתוך ידיעה שהאלטרנטיבה לחיסון היא כנראה הרבה הרבה יותר מסוכנת. צחי, בוויכוח על הניסיון להגיע להדבקה אפס, שזה אומר הקשחת הסגר וכולי, איפה אתה עומד? תראה, אני חושב שהקשחה אגרסיבית מדי יכולה לייצר הרבה מאוד נזקים, גם רפואיים, גם כלכליים, גם חינוכיים, גם תרבותיים, ביטחוניים, נפשיים וכן הלאה וכן הלאה. אני לא נוטה לתמוך בזה. אני חושב שאנחנו יכולים... אתה אולי לרגע, תשמע, אני צריך לומר, אני מדבר עם, דיברתי עם צחי גם לאורך שלבי המגפה. כן. שואל אותך עכשיו נכון. בנקודת הזמן, ותהיה אמיתית אם זה, אתה יותר אופטימי, יותר, כלומר, החיסונים הביאו אופטימיות. ואם אני אוכל להוסיף שאלה לשאלה של הראל, מה עושים עם הילדים? אם זה שהילדים לא מתחסנים, איפה נמצא את עצמנו בעוד חודש, חודשיים, שלושה חודשים מהיום? אני אנסה לענות. אני חושב שבסך הכל ההתפתחות של החודש, חודשיים האחרונים, נותנת סיבה לאופטימיות. החיסונים עובדים בסך הכל, והם מורידים את התחלואה, מורידים את התחלואה הקשה והקטלנית באוכלוסיות הזקנות, מבני 60 ומעלה. כאשר אנחנו דיברנו, הראל, אתה ואני, לפני חצי שנה, אני לא האמנתי שבתחילת ינואר, אני כבר אחרי חיסון, אז המנה השנייה, היום קיבלתי אותה. ברכותיי. אז בוודאי שאני הרבה יותר אופטימי. נס גלוי. סליחה. אוקיי, אז נהיה אופטימיים וצריך להגיד... אני הרבה יותר אופטימי. לגבי הילדים, זאת בעיה באמת. כרגע הם לא מחוסנים, והולכת להיות אוכלוסייה גדולה שעדיין לא מתחסנת. תראה, אני אגיד לכם משהו לסיכום. נדמה לי, ואני לא יודע איך אפשר יהיה להגיע לזה, אם באמת יצטרכו, אם אנחנו חוזרים לתחילת השיחה שלנו על מוטציות אפשריות, אז אני מניח שדווקא את החיסונים של, גם של פייזר וגם של מודרנה, בגלל סוג חיסון, אפשר לעדכן, וצריך להתענן בראשך אם אני צודק. ולכן יצטרכו להגיע להסכמים אולי, בהרבה כסף, לייצר אותם כאן, ושפה יוכלו לרצף ולייצר חיסונים לפי דרישה, לפי מוטציות, אם באמת נגיע לרגע הזה, כן. ולדעתי לשם
הממשלה וראש הממשלה והממסד הרפואי צריך ללכת, לעשות בכל מחיר, לייצר חלק מהחיסונים כאן בישראל, כדי שאפשר יהיה להתקן. אגב, באירופה הם בבעיה חמורה, כי אין להם מספיק חיסונים. מסכים איתי לפחות לנקודה הזאת הסופית, מר פרופסור פלפל? כן ולא. עדכון גרסאות זה באמת, עדכון גרסאות מהיר זאת המעלה הכי גדולה של חיסון RNA. אני לא יודע אם ישראל היא המקום האידיאלי לייצר את החיסון, אנחנו כן חושבים כאן על כיצד לפתח אותו הלאה, אבל קטונתי מלומר האם אנחנו נייצר אותו הכי מהר ומדויק. לא יודע, אתה יודע, אמצעי הייצור תמיד חשובים. פרופסור צחי פלפל, ראש המחלקה לגנטיקה מולקולרית, זה הוא בדברים האלה מבינים. רק את זה היינו צריכים לשאול אותו, מה זה גנטיקה מולקולרית? לא, זה גנטיקה של המולקולות. מכון ויצמן למדע. רק במולקולות. בדיוק, יותר בקטן. יותר בקטן. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה, מרתק. נצא להפסקת, לא מרתק כמו שמעון והמוח, מה שלפנינו, אבל נצא להפסקת פרסומות, ומיד אחר כך נהיה עם התוכנית הכלכלית החדשה. כבר חוזרים. אנחנו נדבר על כלכלה, אבל קודם אני רוצה לבשר בצער רב, כי לא בצער, אני שמח בשביל מרב מיכאלי, ואנחנו נדבר תכף עם ברדוגו גם על זה, כן. זכתה בפריימריז בעבודה, אבל לצערי הרב... 76% מהקולות. עם 7,483 אנשים שהצביעו עבורה. כואב לי הלב על ידידי דוד לנצמן, שאנחנו ראינו אותו פה, האיש שקרץ 11 קולות. מה עם ביילין? ביילין 229 קולות. 229 זה הכל? כן, אגב, כן. רק 30% מבכלל מהמצביעים יצאו להצביע. 26, את כאילו הגזם, העלית. כ-30%. כ-30%, אבל לפני, בואו נראה, כיתה נבחר ממסיבת העיתונאים של ראש הממשלה ושר האוצר. אבל אני חייב להגיד שאזרחים רבים ועסקים רבים עדיין זקוקים לעזרה, עדיין זקוקים לעוד סיוע כלכלי, אני שומע אותם, אני קשוב להם, אנחנו מדברים איתם, ואנחנו פועלים לעזור להם, כמו הערב. אביא לכאן. כמובן שיתכנו שינויים פה ושם, אבל התוכנית הבסיסית, אני מצפה מכולם לתמוך בה. ואני מאמין שהרוב הגדול יתמוך בה, ואפילו יתמוך בה בהתלהבות. כי אני בטוח שרוב עצום של השרים וחברי הכנסת יתייצבו לצד העסקים והעצמאים בישראל. אוקיי, אז בוא נעבור לארז צדוק, פרשננו הכלכלי. אהלן ארז. תן לנו את עיקרי התוכנית. אהלן, ערב טוב. אתה יודע מה, אני אפילו זה מתחבר איתנו לפני זה, זה מחבר אותנו, הרי רק ביום חמישי האחרון ראינו ביקורת בתוכנית עובדה, אבל נדמה לי שזה התשובה לתוכנית עובדה, באה הממשלה, באה ראש הממשלה ושר האוצר, ומציעים תוכנית משלהם. כן, אתה יודע, כולם תמיד מעבירים ביקורת, ותמיד, אף פעם הביקורת, אגב, היא לא עניינית. כשלא נותנים כסף, למה אתם לא נותנים? כשנותנים, למה אתם נותנים כסף? זאת אומרת, תמיד יש את הביקורת. בכל מקרה, התוכנית מדברת היום על כמה דברים מוכרים לנו. קודם כל, מענקים לעסקים, עסקים קטנים עד 15,000 שקלים מענק, עסקים גדולים יותר, 30,000 שקלים מענק ממוצע. עסקים חדשים שנוסדו ב-2020 יקבלו גם הם מענק של 8,000 שקלים. אלה לא היו ברוב תוכניות המענקים, הם נכנסים גם עכשיו. משקי בית יקבלו עוד מענקים בנוסף לכל מה שהיה עד היום, 750 שקלים בית, לבוגר. זה משקי בית, אבל יש שינוי גם הפעם יש נכון. דיפרנציאציה, לא כולם מקבלים. לא עד מש... עשירון שביעי, נכון. כלומר, מה זה עד עשירון שביעי? בוא דבר איתנו, תקשיב, ארז, דבר איתי בשפה של אדיוטות, כדי שכולם יבינו, מה זה עשירון שביעי? כמה כן. מס הכנסה הוא משלם? או כמה הוא מרוויח. עשירון שביעי זה... בוא נגיד ככה, זה מעמד הביניים ומטה, לרוב אלה אנשים שמשלמים מעט מאוד מס, רובם לא נמצאים ברמות המס הכי נמוכות, 20% ופחות מזה. אנחנו לא מדברים על בעלי משכורות גבוהות, לא מדברים על תעשיית הייטק, לא מדברים על ענף הפיננסים, לא מדברים על רוב עורכי הדין ורואי החשבון, בטח בפירמות הגדולות. כל אלה נמצאים מחוץ למענקים, למשפחה. מי שנמצא אלה עובדי הייצור, אלה באמת בעלי המשכורות הנמוכות, בעלי משכורות מינימום,
הייתי אומר אולי אפילו עד מחצית השכר הממוצע. אבל צריך גם לומר, ארז, היה משהו שצד את עיני, היה איזשהו ניסיון אולי להקות על חטא, על העובדה שככה פיזרו מענקי אבטלה ואפשרו לאנשים להישאר ללא עבודה כמעט שנה, ועכשיו אומרים בעצם אנחנו נותנים מענק חזרה לעבודה, למי שחוזר לעבוד. נכון, אני לא יודע אם מקים על חטא. תראי, גם אני העברתי הרבה ביקורת על, על דמי אבטלה והחלט, ובאיזשהו שלב, את יודעת, כשראיינתי את מנכ״ל ערן, עזרה נפשית, וכשראיינתי אנשים שמתעסקים בדרי רחוב, אז אמרתי לעצמי, נכון, היה צריך לתת כסף מיד לאנשים כדי להציל את אלה שקורסים לגמרי אם הם לא מקבלים, ולא היה הזמן לעשות את הדיפרנציאציה הזאת בהתחלה. אז נתנו לכולם. אז יכול להיות מאוד שהנזק בכך שאנשים מסוימים לא חיפשו עבודה, או הרבה אנשים לא חיפשו עבודה בתקופה הזאת, נכון. הוא קטן לעומת הנזק שהיה נגרם לאנשים שהיו קורסים, מגיעים לרחוב, מגיעים להתאבדויות, ודברים כאלה. ועכשיו בעצם אומרים להם, בואו תחזרו לעבוד, ועכשיו אומרים להם, בואו תחזרו לעבוד, אנחנו ניתן לכם הטבות, אם תחזרו לשוק העבודה. עכשיו כן. אז היום נותנים כבר הטבות, מי שחוזר לשוק עבודה, יש מספר קריטריונים שהוא היה לפחות 80 יום באבטלה, שנה וכולי, יש מספר קריטריונים, מי שחוזר לעבוד יקבל בחודש הראשון והרביעי, שווי של דמי אבטלה למרות שהוא מקבל משכורת כעובד, בחודשים השני והשלישי הוא יקבל השלמת הכנסה. זה כדי לעודד אנשים לעבוד, גם המעסיקים יקבלו איזושהי הטבה או מענק, זה עדיין לא מפורט בתוכנית, אבל גם הם יקבלו מענק, כל זה כדי לעודד את האנשים לחזור לעבוד. צריך להגיד שעד יוני כבר מתקרב, ואנשים כבר רואים את זה ומתחילים לחפש עבודה, זה בהחלט יעודד אותם. יש פה גם דחיית הלוואות, יש פה גם פריסת תשלומי מע"מ. אבל לסיכום, אני באמת, כי לפני שאנחנו עוברים ליעקב, לברדוגו, לדבר על הצד הפוליטי, יש מי שטוענים ורבים שזו כלכלת בחירות וזה שוחד בחירות. אתה מזהה בתוכנית הזאת איזשהו חוט שדרה מקצועי, או שאתה יכול להתחבר לביקורות? בקצרה. אני לא רואה בתוכנית הזאת, אראל, אני לא רואה בתוכנית הזאת שום דבר שלא ראיתי בתוכניות קודמות. אם היה פה משהו אחר, משהו שונה, אם היו פה רמות הרבה יותר גבוהות ממה שהיינו רואים בתוכניות קודמות, הייתי אומר, יש משהו במה שהם אומרים, אני לא רואה את זה. דווקא נפתלי בנט הוציא היום הודעה ואמר שהצעדים היפים האלה, חבל שלא נעשו קודם. זאת אומרת, יש ביקורת גם מהכיוון הזה. טוב, אבל זה אמרנו בהתחלה. התוכנית הזאת מאוד דומה לקודמות, הקורונה עדיין פה. אגב, צריך לומר, בכל העולם המערבי הרגיל, שופכים כספים עכשיו גם בגרמניה, גם בארצות הברית, גם טראמפ, גם ביידן. אבל אולי מי שיכול... אבל עכשיו, תודה ארז. תודה ארז. שופכים הרבה יותר גם, כן. כן, תודה ארז. עוברים ליעקב ברדוגו. שלום יעקב. שלום ליטל, שלום אראל. אם כן, תראה, משרד המשפטים ומנדלבליט אומרים, פרטי התוכנית הכלכלית לא תאומו עם היועץ המשפטי לממשלה. זה חמור מאוד יעקב, לא? תשמע, זה אחד הדברים העזויים ביותר שעובר ככה בצורה רגועה. מנדלבליט, שהוא יועץ משפטי לממשלה, פתאום הופך להיות ראש הממשלה. התבלבלו היוצרות במדינת ישראל, באמת ובתמים, צריך את אישור היועץ, צריך את אישור הרשות הפקידותית, הרשות הרביעית, כדי לקדם את המערכות בעצם השלטוניות במדינת ישראל. בעצם כשאתה הולך אל הקלפי, אני לא יודע, אני צריך לשים מנדלבליט, יועיל בטובו מנדלבליט, יחד עם החברים בסלח הדין, לרשום מפלגה, להתמודד לכנסת, ושמה שנקרא, יקבלו את אמון העם. אני ראיתי איך ניסנקורן מקבל את אמון העם, הם יקבלו את אותו דבר, ויזוזו. יש פה היפוך יוצרות מאוד גדול, וצריך שנתניהו והליכוד יוחזו את השור בקרנב, וממש יורידו אותו כלפי מטה. טירוף המערכות הזה, אסור לו שיקרה, בעיקר כשאנחנו בתקופת קורונה. אני לא רוצה לחזור על דבריו של ראש הממשלה, אולי באמת היועץ יחליט גם כן לא להביא חיסונים לכאן. אולי לא צריך להזרים כסף לבתי חולים. בכלל, מאיפה הגעת לכאן שאתה צריך להכריע? היועץ
אבל זה סיפור אחר. כמו ראינו עם הסיפור של סוגיית נתב"ג. הסיפור הפוליטי, הסיפור הפוליטי העיקרי, בצד אחד, יש את התוכנית הכלכלית הזו, יש תוכנית כלכלית שמעלה גדעון סער, יש את המשבר עם החרדים, מה שנראה לפני חודש, כ... לא אגיד סיבוב בפארק, אבל עם החיסונים וכולי, זה לא, אתה לא, לא מתחיל להיות יותר, יותר ויותר קשה, אתה מזכיר בחירות? בהחלט, בהחלט, יש תקלה בתוכנית, בתוכנית העבודה של הקמפיין של נתניהו והליכוד. היום הם היו צריכים להיות מה שנקרא באחוזי תחלואה נמוכים, בערך בכמה אלפים בודדים, 2,000-3,000, המוטציה הבריטית שינתה את העניין, ופה צריך לשים לב למהלך שעושה נתניהו. נתניהו לא משנה מתוכנית העבודה. נתניהו היה מתוכנן, התוכנית הייתה מדוברת, שהיום יצא התוכנית הכלכלית, והיא יצאה היום. נתניהו לא חיכה להורדה של תוכנית התחלואה של כמות החולים שיש לנו, ופשוט יוצא החוצה עם התוכנית הכלכלית, כן. וגם, בגלל זה גם ראינו את כל אינדוס התודעה שהיה לנו בשבוע שעבר, המסינג מהיועץ המשפטי, התוכנית בוא נגיד מאוד מעוותת של המכונה, של אילנה המכונה דיין, שבעצם ניסתה לקבוע סדר יום אחר, הכל פועל כן. כנגד זה, ונתניהו הולך על הראש. אולי רק עוד משפט שלך לסיום, ברדוגו, ראינו היום את הפריימריז במפלגת העבודה, מרב מיכאלי זוכה ברוב קולות, אפשר רק להניח שמהרגע הזה יתחילו להתבצע חיבורים בשמאל. לא חושב חיבורים בשמאל, אני חושב חיבורון קטן, מרב מיכאלי תמצא את עצמה מקום 2, מקום 3, ברביעייה של הישראלים, זה פחות חשוב באיזה מקום אתה, זה יותר תצורה חיצונית, אני חושב שאפילו ניסנקורן יוותר לה על המקום השני, אולי תן לה את המקום השלישי, כדי לסדר לעצמם איזשהו נפח. כל הוויכוח היום, כל המאבק היום במפלגת העבודה, היה כדי להביא עוד מנדט אחד לכנסת הבאה, זה פשוט בלתי נתפס, מפלגה עם כל כך הרבה זכויות במדינה, עם כל כך הרבה מאות מיליונים של נכסים, ובסוף היא תכניס כל אחד, וזה גם אקורד הסיום של אמיר פרץ, כן. איציק שמולי, כן. ואבי גבאי, תחשבו, לפני שנה אבי גבאי יכל להיות שר אוצר. אני חושב שלא רק שר אוצר, וטל רוס הוא שר ביטחון, אבל בסופו של דבר בחיים זה לא תוכנית כבקשתך. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי, תודה רבה רבה שדיברת איתנו. ערב טוב לכם, ליטל וערל. תודה. ואיתנו באולפן תת אלוף במילואים אמיר אביבי, מנכ״ל תנועת הביטחוניסטים. נושא שלנו הסיפור כזה, חייל צה"ל, חייל לוחם גבעתי, ניב לבוטין, זכרו לברכה, לקח את חייו בידיו. סיפור טרגי. סיפור טרגי ביותר. לאחר שנחקר, התברר שניסו לגייס אותו כסוכן למצח. הרמטכ"ל בוועדה שמצא את אחד הקצינים במצח כאחראי, והרמטכ"ל בעצם הדיח אותו משירות, הדיח אותו מפיקוד. ואז מי מתערב בהחלטה הזו של הרמטכ"ל? אותו קצין עותר לבית המשפט המחוזי בבאר שבע, ובית המשפט בעצם מבטל את ההחלטה של הרמטכ"ל. אז מה אומרים על זה? קודם כל זה אירוע חסר תקדים, שמקעקע מהיסוד את העיקרון של האחריות הפיקודית. האחריות הפיקודית היא לא יושבת בעולם המשפטי בכלל. היא יושבת בעולם של אתיקה, היא יושבת בעולם של דוגמה אישית, היא יושבת בעולם של החיות. ובעצם נעשתה פה התערבות בהחלטה של רמטכ"ל, שהוא החליט שקצין לא מימש את אחריותו. באה השופטת ואומרת, אין ראיות שקושרות אותו לאירוע, כאילו זה עניין משפטי. קודם כל, ספק אם בסמכותה בכלל להתחיל את המשפט הזה. בדיוק, בית המשפט. כי זה לא היה דיון בבית המשפט. לא דנו בראיות עצמן. קודם כל הצבא לא בכדי. יש משהו קצת הזוי בעובדה שבית משפט אומר לצבא, אתם לא יכולים להדיח קצין. אין תקדים לזה. הצבא הוא מערכת סגורה.
המשפט העולם האזרחי הוא בכלל לא חלק מהמערכת הזאת. זאת אומרת, הקצין הזה יכלה להעריר להרכאות משפטיות בתוך הצבא. אבל הוא נפגע, אני אגיד לך מה, הוא אומר, אני נפגעתי, אני, הפנסיה שלי נפגעה, ואני הולך, ולכן הוא הולך לבית משפט אזרחי, כי הוא מתייחס כאילו, הוא אומר, אוקיי, אני עובד בדבבה. זה לא עובד ככה. רמטכ"ל, אם הוא חושב שקצין לא יכול להיות בצבא, הוא לא יהיה בצבא נקודה. ואין שום בית משפט אזרחי. הנה, בית משפט אזרחי החליט, אתה רואה? אז אני אומר שהצבא יצטרך להפוך פה שולחן. וצריך לעמוד על רגליים אחוריות. כי מרגע זה, בעצם יקרו מתוכן את כל הנושא של אחריות פיקודית. ועכשיו כל קצין יבוא ויגיד, סליחה. למה רק בקצין? למה לא אפילו במשפט צבאי נמוך? נכון. כלומר, אם בעצם המערכת האזרחית יכולה להתערב בהליך משפטי צבאי או בהליך חקירה צבאי, אז אתה יכול, שוב. אגב, כל חייל לצורכן אני יכול להגיד, העיפו אותי מצהל או העבירו אותי תפקיד, זה פוגע לי בהצלחה באזרחות. לא, אנחנו שואלים גם, האם המדד לתפקוד או אם בן אדם ראוי להיות מפקד בצבא או לא, הוא משפט הוא שאלה של ראיות בכלל. בכלל לא מהעולם תוכן הזה. אנחנו מדברים פה על מקצועיות. אנשים מודחים על מקצועיות. איך זה קשור לראיות? מודחים על חוסר דוגמה אישית. מודחים על זה שהמפקדים לא מוכנים ללכת אחריהם לקרב. שזה עניין ראייתי בכלל? לא, אין לזה עניין ראייתי, וזה באמת בעייתי, וזה גם ומעלה שאלות, הרי אמרנו את זה, במקום אחר, אני מרחיק עדות, אתה לא חייב להתערב, קחי את מקרה אלאור עזריה. כן. גם כן, זה מראה לך את העיוות בתוך המערכת הצבאית, שחייל נשפט בתוך מערכת צבאית, שהשופטת שלו תקבל את הקידום שלה מהרמטכ"ל, והאקוסיסטם הסגור, וזה שאלה באמת על מערכת השיפוט הצבאית, אבל, אומרים לי באוזן, שאנחנו חייבים פרסומות, אז אנחנו נגיד שאנחנו מסכימים איתך עם אמיר, ואנחנו חכה... ואנחנו חכה לעתירה, בואו נראה מה, איך המדינה, בעצם המדינה תענה למדינה, וכל הסמטוחה הזאת. שיהיה לנו בהצלחה את זה. פרסומות. תודה רבה. טוב, חזרנו, אראל, תשמע, זה שאונרא כבר המון שנים מפיצה עלילות על ישראל ורק גורמת יותר נזק ורק מעכבת את הדרך לפתרון של הסכסוך, את זה אנחנו יודעים. כן. אבל עכשיו מסתבר שגם באוסטרליה גילו שאונרא, אותו גוף שכל העולם תורם לו כסף, מפיצה שם שקרים ומסיטה בבתי הספר, ומצטרף אלינו עכשיו אריק אגסי, מנכ"ל מכון אימפקט סי. שלום, סמנכ"ל מכון אימפקט סי. אהלן, אהלן, אהלן ליטל, אהלן הראל. טוב, בוא תסביר לנו מה קרה שם באוסטרליה, מה הם גילו? אז אני רוצה להתחיל ולומר מה קרה פה שהוא חסר תקדים, וזה מה שבעצם גרם לאוסטרלים פה לפעול ולבצע חקירה. כולם שמעתם, גם אתם וגם הצופים בבית, אני מניח, על זה שאונרא, כמו שאמרת בפתיח, מפיצה שנאה, אלימות והסתה בחינוך שלה. אבל מה שאנחנו מצאנו במחקר של מכון אימפקט סי לראשונה, זה שבגלל משבר הקורונה הם לראשונה כתבו והפיקו חומר ממותג עם הלוגו של אונרא על ספרי הלימוד. עד עכשיו הם פשוט לימדו ספרים פלסטינים שנכתבו ברמאללה במשרד החינוך הפלסטיני ופשוט לימדו אותם. הפעם הגוף של האום שאמור לקדם ערכים של קבלת האחר, שלום וסובלנות, את פיס חוברות עם לוגוים ומיתוג מוחלט של אונרא ושל האום, שבעצם מקדם ג'יהאד, אלימות, שנאה כנגד ישראל, ובעצם מחיקה של ישראל ממפות, שאני מזכיר לכם ולצופים, היא מדינה חברה באום. אז המחקר הזה הוא תקדימי, בגלל מה שהוא בעצם אומר, שבפעם הראשונה זה קרה בגלל משבר הקורונה, שאונרא בעצם הפיקה את החומרים האלה לתלמידים שילמדו בבית בלי העזרה של המורים. זה דבר ראשון. אתה יכול להריק גם לתת דוגמאות ספציפיות, נכון? הם הדירו את דלאל מוגרבי, המחבלת מכביש החוף. דלאל מוגרבי בכביש החוף זה אחד הדברים שהם בעצם מכווינים את התלמידים הפלסטינים, אבל הם בעצם גם כתבו חומרים שלא היו קיימים בספרים הפלסטינים המקוריים. למשל, לימוד אוצר מילים ותחביר, הם מלמדים דרך משפט של ריח הבוסם שיוצא מגופת השהיד לצורך העניין. וואו. או שצריך לשחרר את המולדת שלנו בדם, או עלילות דם לצורך העניין, שישראל מפיצה בכוונה חומר רדיואקטיבי באדמות פלסטיניות, בכוונה כדי לגרום להרעלות של תושבים פלסטינים, דברים שאפילו לא הופיעו בדברים הפלסטינים, בספרים הפלסטינים, ואפילו זה... יותר גרועים מהפלסטינים. ואיך זה מתקשר לקנגרו, לאוסטרלים?
אז האוסטרלים, כתוצאה מהדבר הזה, החליטו לפתוח בחקירה רשמית. אבל מה שיותר מעניין, ואתם צריכים לדעת את זה, זה שהמחקר שלנו יום אחרי, אונרה הוציאה הודעה רשמית, וזה בעצם גרר את ההודעה הזאת מפיליפ לזריני, המנכ״ל החדש של אונרה, שהם בעצם הודו בפה מלא שהם עשו את זה. הם הודו והם אמרו mistakenly, זאת אומרת, בטעות השתמשנו בכספי מיסים של הרבה משלמי מיסים במדינות אירופאיות, ובטעות אנחנו הדפסנו את ההסתה הזאת, והם טענו כמובן שמאז שזה התגלה להם, בלי לציין מתי זה התגלה להם, הם שינו את התכנים ולימדו ערכים שמקדמים שלום וסובלנות של האום. וצריך לומר, הראל, זה פשוט מפעל כספים שמעסיק שם מאות עובדים. ייחודי של האום וכולי, ואולי מאוסטרליה תבוא הבשורה. אריק אגסי, סמנכ"ל מכון אימפקט סי, תודה רבה שבאת לאולפנינו בתל אביב. תודה רבה לכם. ומצטרף אלינו עכשיו. רואה. מה קורה? מה העניינים? מה נשמע? הוא בצהלולים, ינון מגל, ערב טוב. הכל בסדר? כן, הסתפרת. באמת? לא הסתפרת? רואים? רואים. מחמיא לי? כן, מה עשית לבד עם המכונה? לבד, כמו ביבי. כמו ביבי. ביבי יסם, סדק את הסר. הבאתי את הספר ועשיתי איתו לבד ככה. כן, לבד, ככה. לא, כי זה ספר גם, כן. מה העניינים? ברוך השם, מה נשמע? יש תוכנית זה, לא יודע, אנחנו, כאילו, יש תוכנית כלכלית, אתה מבסוט ממנה? יש תוכנית כלכלית שהפקידים לא נותנים לה לעבור. פעם זה היה קרן טרנר ושאול מרידור, שזה לא מצא חן בעיניהם. אחי, זה מנדלבליט, מה קורה לך? עכשיו זה מנדלבליט, לא מצא חן בעיניו. רבותיי, פה זה, אנחנו הולכים להצביע בקלפי לפקידים. איך אמרתי לכם אז? דיפ שטייטל, דיפ שטייטל, לא הבנתי. יש כאן נקודת אור להיום, נפתחה סוף סוף השגרירות הישראלית באבו דאבי, חברים. מזל שעברנו את זה בלי לקבל איזה מוטציה, למה זה אין יכול לשמוע? שמעתי אחד ידביק 180, את כל המטוס הוא ידביק, 180. אחד נשימה איתה. נושם כבד. נושם כבד. מה עוד? מה ככה? אתם פה הרבה? כן, ככה, מבלי. תגיד לי, מה עם העניין? מה אתם עושים עם החרדים וכל הסיפור והמלחמות? אנחנו מדבר הרבה על החרדים. תשמע, דרעי אמר להם עכשיו, צריך לשים את הדברים על השולחן, זה כוונה להפריד בין החרדים לביבי. זאת הכוונה. כל החרדים, הקיצוניים מנצחים. אלה מפה, אלה משם, המסיתים, הפורעים, ובסוף חרבודר. בסוף הם יקבלו את השמאל, ואז הם יצטרכו באמת להתמודד. לא יקבלו שום שמאל. אני מודאג. אתה גם, אני מודאג. אשרי אדם מודאג תמיד. מפחד, אני פחדן ואתה אמיץ. זהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה, ואנחנו כרגיל נסדר את הניירות, ונעביר את השידור לינון מגן. ולכן.